אמרנו כמה פעמים, נסתכל בדרך העולם, הרבה פעמים יש לאדם בעיה, אין לו פרנסה, יש לו צרות, יש לו בעיות, הוא מתפלל, לא נהנה. שנה, שנתיים מתפלל, לא נהנה. פתאום, ברגע אחד נפתחים לו השערים, וכל הבעיות שהיו לו בחיים מסתדרים בבת אחת. למה? שנה או שנתיים, כלום לא נשמע בשמיים. פתאום ברגע אחד הכל עונים לו ונותנים לו, איך אפשר? אז חשבנו לפרש ולומר כך. אדם, כל עבירה שהוא עושה, הוא בונה מחיצה בינו לבין אלוקים. עוד עבירה, עוד מחיצה, עוד עבירה, עוד מחיצה. אדם בונה מחיצות בינו לבין השם. מתי שיש מחיצה, התפילות לא יכולים להיכנס לקדוש ברוך הוא. יש מחיצה בינו לבין השם, אבל כל התפילות לא הולכים ריקם. הגמרא אומרת, אין תפילה שהולכת ריקם. כל התפילה שמורה, כל התפילות שמורות ליד הקיר, עד שבאה תפילה אחת חזקה ושוברת את הקיר. מתי ששוברת את הקיר, אז כל התפילות בבת אחת נכנסות לפני השם. תפילות שהתפללת שנה או שנתיים או 3 שנים ולא נהנית, אין תפילה שהולכת ריקם לפני השם. פתאום ביום אחד כל התפילות נכנסות לפני השם, והשם מקבל את כל התפילות בבת אחת ונותן לאדם שפע גדול.